ברוכים הבאים, למה לא באמצע? אהלן, מה נשמע? מה קורה? מה שלומכם? תודה שבאתם. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו. ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם! יותר זמרי! מה קורה, זמרוש? כיף גדול, כיף. מה נשמע? בסדר, באתי דרוך. דרוך? כן. טוב מאוד, כי באוזניה אומרים לי שהיה עכשיו ניסיון פיגוע בירושלים. גשר עוזי נרקיס, שוטרת נדרסה, נפצעה קל לפי מה שאני מבין. הדורס נמלט, תגובה ראשונה שלך, זמרי. שאתה רואה כל כך הרבה דגלים שבשם המאבק הלאומי באמצע שבוע, בתחילת שבוע, באמצע שבוע זה מגיע. אוקיי, קושר בין הדברים. עידית סילמן! מה קורה? מצוין. כן? מצוין, כן, לאט לאט, הקורונה, שתעזוב קצת. איזה עוזבת, אנחנו נדבר על זה. בסדר. לעולם לא נפתח עם זה, לא נפתח עם זה. לא נפתח עם זה. בניגוד לכל השאר, אנחנו כבדים, מדיני, פוליטי. בסדר, זה חשוב. חשוב מאוד, הנה, התחלנו עם דגלים. אוקיי. נרים דגלים מהם. עוד משהו? לא, כל טוב. בסדר, גבור. ברל אקרומבי, רבותיי, כפיים. מה קורה ברלה? יש לי חוף פתוח עם זמרי. למה? הוא מאוד מעצבן אותי. כל שבוע אני קורא את הטור שלו במקור ראשון. כן. הוא מקטר, יש לו 3 ילדים, הוא מקטר כאילו אני לא יודע מה. כאילו יש לו 8 אני רוצה לכתוב לו וואטסאפ במוצאי שבת, יש לי 6! יש לי 6! על מה אתה בוחר? כל ילד... אז הנה, זה לא כך שמאלני. כל ילד אצל חילונים זה 3 אצלך. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, והפעם זה השמאלנית עמוקה ועמוקה ועמוקה. מה קורה? השתבח הבוקר. מה קורה במצפה רמון? מצפה תמיד טוב. כן? כן. איזה אוויר קר בלילה? ענוג. הקיץ זה הגן עדן במצפה. מי שרוצה ליהנות... יעלים מסתובבות. יעלים מסתובבות, בערב אתה לובש סוודר, נהיה קריר באמת, לא בצחוק. מצפה רמון גבוה. יפה. נכון? אוקיי. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, אם זה בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. יאללה. אנחנו נלהבים. וכמובן זה החלום שלנו וזו המשימה שלנו. אנחנו מתנגדים נחרצות לכל מהלך שיקדם הקמת מדינת טרור פלסטינית בלב ארץ ישראל. טוב, הוא אוכל את העוגה, משאיר אותה שלמה. אנחנו גם, עידית, אני רואה שאת מחייכת. בואי תגידי לנו למה בנט מתכוון, שהוא גם רוצה סיפוח, הוא גם לא רוצה מדינה פלסטינית, אנחנו נתמוך, נתנגד, מה פה, שם, לא הבנתי. בצלאל דיבר איתי היום בבוקר, אמר לי שהוא בעד סיפוח הבקעה. אז, אבל אני לא יודע אם האמריקאים מסכימים לקשר רק חלק מהדיל, אני חושב שהם רוצים את כל הדיל. מה את אומרת? אני אומרת שריבונות לא צריך להכיל על מה שלנו. אז, ואם צריך להכיל על משהו שלנו, אז בואו נכין ריבונות. זה לא קשור בכלל לכל תוכנית טראמפ, ותוכנית טראמפ צריך לדון בה בכלל, בכלים אחרים, בגישה שהיא אחרת. אף אחד לא צריך לבוא ולהגיד לנו על מה להכיל ריבונות כשזה שייך לנו ואנחנו מאמינים שזה שלנו, ומי שלא שם, אז יש לו בעיה. בהקשר למה שאמרת עם בצלאל, בסדר, אז יש באמת את העניין הזה של להתחיל בהחלת ריבונות בבקעה, ואנחנו בעד לקחת בהחלט את החלק של הריבונות, אבל שלא יכניסו לנו אם זה מדינה טרור פלסטינית. דברי איתי בשורה התחתונה, את בעד הדין, נגד הדין, אני מה? אני בעד החלת ריבונות ללא מדינה פלסטינית. אוקיי. ככל ממה לקח, שזה גם נראה... גם ביהודה ושומרון? ככל הנראה. מתוכנית טראמפ כרגע. לא תהיה, נו, עזבי, הם צריכים לפרז, ולהוריד שהזמני... את הנשק, ולהישבע אימונים לדון אבל עדיין, להסכים, עצם העובדה שאנחנו מסכימים למדינה פלסטינית, זה בעיה. יפה, זמרוש. אני בעיקר בעד הוויכוח, אוקיי? זאת אומרת, אני נמאס לי שדברים בימין הולכים חלק, ביבי שם משהו על השולחן, כולם מאמצים אותו, סוגדים. אני בעד הוויכוח. יש ויכוח בימין, הוא ויכוח הגיוני. מחנה ביבי מציג את ימינה, עכשיו שבוע שמעתי את הפרשני נתניהו, כבר קוראים לימינה ימין קיצוני פתאום. שמאל. מפלגת ימין קיצוני, מבלפור קוראים להם שמאל. אי אפשר לזרוק את העוגה לפח ולהשאיר אותה שלמה. זרקתם את ימינה, קיבלתם אופוזיציה מימין, תודה רבה. תתמודדו עם זה, אתם לא יכולים. אז פה זה אגף של ימינה. זה אגף של ימינה. אני, ברוך השם, האשים אותי שאני מקבל כסף גם מנתניהו וגם מבנט, אז אני פטור מה... זה אותי אישים שאני שופר של ביבי ושל בנט. אני חושב שזה לא עניין מצחיק. ב-1978 בגין נסע לקמפ דיוויד, כשהוא נחוש באמת להגן על יהודה ושומרון, להקים את סבסטיה. אנחנו אולי לא זוכרים את זה היום, אבל את האמירה הידועה שלו, יהיו לנו עוד הרבה אלוני מורה, זה בהתחלה היה אלוני ממרה. אלוני ממרה זה בחברון, זה אלוני מורה זה בשכם. אותו דבר, אבל לאי נוח, שונה לגמרי. משהו הפוך. חילוני מתקן אותי בתנך, בסדר, אבל... לא חילוני, למה אתה אומר חילוני? למה הסטיגמות האלה? תן לי. כולם לרדת. איך יוצאים מהי? אלוני ממרה, אז זכרתי מה... בוא, תיגש לשורה התחתונה ברשותך, כן.
בגין נסע לקמפ דייוויד שהוא נחוש להגן על אלוני מורה ועל יהודה ושומרון, חזר משם עם תוכנית הנסיגה מסיני, הוא אמר נסוג מסיני ונרוויח את יהודה ושומרון, נבנה בסבסטיה וכולי. אריאל שרון בקיץ 2006 אמר אותו דבר, אנחנו יצאנו מעזה בשביל להגן על יהודה ושומרון. זה פינה גם יישובים ביהודה ושומרון. הוא אמר, יש לנו מסמך התחייבויות. מה השורה התחתונה ברלה? הוא אמר, יש לנו מסמך התחייבויות מבוש, הבטחה אמריקאית, נבטיח את ההתיישבות ביהודה ושומרון. אפילו אולמרט, בתוכנית ההתכנסות, אמר, נצא מכל היישובים המבודדים, שנייה, ונגן את גושי ההתיישבות. אין שום הבדל במהות בין תוכנית מאה או תוכנית טראמפ, לבין מה שעשו כל המנהיגים האלו. ולכן, מי שחוגג היום... יש הבדל בסדר. בוא, תגיע לפאנץ', בבקשה, אני מתחנן, תגיע לפאנץ'. תודה, ולכן אני אומר דבר מאוד פשוט. אם אנחנו מכילים התיישבות, ואחרי זה דנים במדינה פלסטינית, סבבה, מצוין, נתניהו גאון בטריקים האלו, ועשה את זה עד היום מצוין. יפה. אם זה חבילה אחת, הימין צריך להתנגד, חד משמעית. תודה רבה, דין הדיין. אני לא הבנתי עדיין כאילו שני דברים בסיפור הזה. אחד, את מי זה מעניין? ראיתי לפני שהגעתי לכאן, ש4% בציבור מתעניינים בדבר הזה שנקרא סיפוח. והדבר השני, האם אנחנו הולכים לקבל עם החבילה הזאת של קרקעות גם מלא מלא פלסטינאים חדשים, שאנחנו צריכים לתת להם ביטוח לאומי? התשובה היא לא. אל תלכו למחוזות המעניין. כי אם אתם רוצים ללכת, לא, אם אתם רוצים ללכת למחוזות, את מי זה מעניין, אז אני אביא לך כל כך נושאי שמאל שלא מעניינים אף אחד ותופסים פה כותרות שנים, אוקיי? אל תלכו למי זה מעניין. זכות הצבעה שאתה רק אומר לכם, מה מעניין? המגדר של טרנסג'נדרים. כן, זה מה זה מעניין. אבל אני אגיד מה מעניין. מה שעניין 69% מאזרחי ישראל היה המשבר הכלכלי. יפה, אבל היה שם משהו אחר מעניין. שרק, שזה די טקו, 36, רוב קטן, נגד הסיפוח עם הצהרה של מדינה פלסטינית. חוץ מזה, אני אף פעם לא מאמין לסקרים האלה, כי אני בסקרים תמיד ראיתי, למשל, שרוב הציבור בעד פתרון שתי המדינות, אוקיי? ראיתי הרבה פעמים. בסקרים אמרו שרוב. פעם זה היה. הציבור לא מביא, שואלים אותו שאלה כללית, ששוטפים לו את המוח, הוא לא יודע מה זה אומר לכאן, ולא יודע מה זה אומר לכאן, ולא יודע מה זה אומר טילים על נתב"ג, ולא יודע מה זה אומר. עזוב, אל תתרשם. של משטרה הוא אירוע חמור ביותר ואירוע של חציית קו אדום. אנחנו כמשטרה, כמשטרה חזקה, לא נרפה ונמשיך את הפעילות המשטרתית במאבק הבלתי מתפשר בפשיעה ונאתר את כל מבצעי העבירות ואיתור אמצעי הלחימה אשר מופנה לכיוון אנשי משטרה ואזרחים. טוב, ג'ואריש, רמלה, מה מכונה רמלה לוד? לב מדינת ישראל. זה ריבונות. חוסלו שם 3 ערבים בסוף השבוע בסיכול ממוקד באמצע איזה צומת. המשטרה פשטה על ג'ואריש, ירו על השוטרים. בבקשה, הנה שאנחנו רואים את השוטר. מי רוצה להתחיל? אני אשמח להתחיל, אתה יודע, אני אשמע תכף את כל מה שאתם הולכים להגיד, אבל השכונות האלה, כמי שמכירה אותם היטב, השכונות ברמלה, שכונת בלוד, מכירה מסתובבת שם הרבה. השכונות מהמוזנחות, לא, בלוד גם, שכונות מאוד קשות, אשכול, הרכבת, מוזנחות ברמה שאי אפשר לדמיין. אף אחד לא מכניס את היד לכיס במדינת ישראל בשביל לשים שם כסף. מדובר על אמצע מדינת ישראל, אלה הם אזרחי מדינת ישראל. צריך לטפל בדברים האלה. אני מניח פה אשמה של מדינת ישראל. אותה, מה זה אשמה של מדינת ישראל? כשאתה מאפשר מובלעות כאלה גדולות של עוני, של... מה זה מאפשר? תושבי ג'ואריש לא רוצים שהמדינה תיכנס לשם ותשים להם מדרכות ותאורה, תעזבי, זה לא הסיפור. גם לא בדרום, בבדואים. אתה יודע מה המדינה יכולה לבוא רק בטענות לעצמה. אם אתה זוכר את הסיפור הזה... הרבה אנשים רוצים שלום. הרבה אנשים רוצים שקט. הרבה אנשים נמאס להם מהאלימות. אתה שומע איך הם מדברים? תשמע איך דיבר ההוא שחוסל. ביום שבת קדימה, שנייה. תשמע איך דיבר ההוא שחוסל ביום שבת על משפחת ג'רוסי, אמר, אם יגיע לפה ילד קטן, בן 3, משפחת ג'רוסי, אני הורג אותו. אבל המדינה יכולה לעבור בטענות רק לעצמה. היה כבר סכסוך ברמלה, אוקיי? היה קראג'ה נגד ג'רוסי. כבר העבירו, גיבלו. מה עשתה המדינה? פתרה את הפשע? זאת אומרת, עצרה את העבריינים? לא, נתנה קרקעות למשפחה אחרת של עבריינים, והעבירו אותם למקום אחר. אז עכשיו הם רבים בינם לבין עצמם, כן. זה ריבונות. כשאנחנו מדברים על ריבונות בנגב, אנחנו מדברים על הדברים האלה. אגב, אחד
כלא מהנגב בצאלי מסגיר את עצמו הערב. בבקשה. ברוך השם, שבוע אחרי, הוא נאות להגיע למשטרה, שלום זה אני. אז ריבונות זה במקומות האלה, זה גם בדרום תל אביב, זה גם במרכזי הערים. הפריפריה היא לא רק בפריפריה, היא בפריפריה של מרכז מדינת ישראל. ריבונות צריכה להתחיל שם. המשטרה, יש שר לביטחון פנים חדש. הנה, משימות בהחלט ראויות לשר החדש לביטחון פנים. אנחנו לא מצפים ליותר מדי. מה הקשר בין מה שקורה בנגב? אנחנו דווקא מצפים ממנו יותר. קודם כל, בקשר לשר לביטחון פנים, צריך להבין שלא יהיו פה ציפיות בשמיים. אנחנו מצפים, אבל... אין לו שום... בשונה משר הביטחון, שהוא הצבא כפוף אליו, השר לביטחון פנים, המשטרה לא כפופה אליו. הוא לא מנהל את המשטרה. לא, ממש לא. הוא לא מנהל אותם, והוא לא מוריד... המפכ"ל מוריד הנחיות לשוטרים. לא השר לביטחון פנים. רק המפכ"ל מנהל את זה, ולכן אהרונוביץ' נכשל בזה, וארדן. טוב. אבל גם כן צריך לקחת בחשבון, בעיניי הדיון הזה מאוד מאוד פופוליסטי. למה? בכל מדינה, גם המדינה המתוקנת ביותר בעולם, ארצות הברית, יש אזורים של סלאמס ויש שכונות פשע. המדינה לא יכולה לפתור הכל. ולבוא עכשיו בתלוש... מה זה לא יכולה? אני מצפה שיטה... אגב, תסתכלו, ציוט של איימן עודה, תסתכלו ציוט של חבר הכנסת עודה, הרצח של ליד, אלימות כלפי מפגינים, עיתונאים ורימוני הלם שרירותיים לחצרות בתים ברמלה. מישהו במשטרה מנסה לייבא לפה בכוח את מיניאפוליס, וכמובן שהירי על הניידת ראוי לכל גינוי. כלומר, תגידי, זה לא הם שכל הזמן אומרים... לא, לא, אני אגיד לך מה לא בסדר. אני אגיד לך מה לא בסדר. אומר לך איימן עודה, הוא אומר, תחז שהם כל הזמן מבקשים שיעשו סדר, אז כשעושים סדר הוא גם בא בטענות. אבל אף פעם לא עושים באמת סדר, זה לא מגיע אף פעם לעומק. במיניאפוליס. הוא מבקש את זה. מה שמצחיק בציוט של איימן עודה וצריך לחסם לב, מה לא מופיע בו? החיסול של השלושה. וזה בדיוק הסיפור. את איימן עודה לא מעניינים הערבים שנרצחים על ימין והשמאל, אם זה עבריינים, אם זה נשים. הוא יתקיף את המשטרה. שימו לב, בציוץ על כל האירועים האלה לא מופיע החיסול של... לא, בכלל, העוז לתקוף את המשטרה, סוף סוף המשטרה, פושטת את ג'וארים, תגיד מברוק, תגיד שפו, תגיד... מה אומרים בערבית? ואתה יודע מה? הוא לוקח את מיניאפוליס. מיניאפוליס אמרו עכשיו שמפרקים את המשטרה. פה ככל הנראה עוד לא הקימו. אז בבקשה, הנה הזדמנות. אוקיי, את יודעת מה? אז את מעבירה אותנו בדיוק בשלב הזה לאייטם הבא. הנה, מדהים. Do you understand that the word dismantle or police free also makes some people nervous? For instance, what if in the middle of the night my home is broken into? Who do I call? Yes, I mean, I hear that loud and clear from a lot of my neighbors, and I know, and myself too, and I know that that comes from a place of privilege, because for those of us for whom the system is working, I think we need to step back and imagine what it would feel like to already live in that reality, where calling the police may mean more harm is done. טוב, יש רוב במועצת מיניאפוליס לפרק את המשטרה. כן. להקים גוף אחר שיטפל באנשים, כלומר, אמריקה יורדת מהפסים, זה רק משחק לידיו של טראמפ, ואנחנו מוחאים כפיים, תמשיכו ככה, בבקשה. אז אני אמשיך את האייטם הקודם, שאם שם מפרקים, אצלנו עוד לא הגיבו, ופה צריך להגיב. פה יורים על אנשים, מרימים דגלים של פלסטין באמצע כיכר רבין, עושים מה שבא. תשמעי, אבל עובדה, עובדה, שבסופו של דבר, השיח הזה, וכשלא מטפלים בדברים, בעודם באיבם, זה מתלהט, וזה גורם לאלימות בצורה אחרת. זה ממש כואב לך לראות את הדגלים האלה. כן, כואב מאוד. לא כואב לך. לא כואב לך לראות בכיכר רבין של מדינת ישראל. אפילו רבין היה משתגע אם הוא היה רואה את הדגלים האלה. כמו שלא הייתי רוצה שיגבילו אותי בדברים אחרים שאני מדברת, אני לא רוצה להבין. לא רוצה, הרי אתם כל הזמן... שנייה. רבותיי, טיפה כבוד יש לרעהו. כבוד לשמאלנים. ואהבת לרעך כמוך. כן, דינה. תמיד צריך גם כבוד לשמאלנים. יש. הייתה בסך הכל הפגנה לא אלימה, לא יצאה מגדר, הגיעו אנשים בסך הכל... למה את קוראת אלימות, דינה? למה את קוראת אלימות? דגלים כאלה לא נראים שם אלימות. אבל בואו נדבר על הטרלול באמריקה. למה הגעתם להפגנה עכשיו? מה עכשיו ההפגנה? בואו נגיד לך על אמריקה. השדרנית שואלת אותה מה אני עושה אם פורצים לי לבית. אני מבטיח לך של השדרנית ולבעלה, הם עושים כל מה שהאמריקאי חכם עושה. ויש להם ארון נשק טוב מאוד. ושם יש להם חוק שי דרומי, פי 100 יותר חמור. והם יודעים טוב מאוד שאם מישהו יתקרב, הם יודעים לאן לא להתקרב במפגינים, תשימו לב לזה. הם יודעים לאיזה מקומות לא להתקרב, למקומות... מי שיסבול מזה כרגיל, בקיצור, בשורה התחתונה, זה השחורים. זה השחורים. זה המסכנים, ושוב... החלשים, המסכנים. הפרוגרסיביות דופקת לרוב... אבל גם מה יקרה עם אותו כוח חדש שמקימו, הרי מה הם יעשו? הם יקומו מוסד חדש. ועוד 10 שנים היום, הוא יהיה בדיוק כמו המשטרה של היום, הם צריכים לדעת. משטרה זה דבר בעייתי, כי כוח משחית.
אני מזכיר שגם פה במדינת ישראל ראינו תופעות מאוד מאוד קשות, כולל מקרי עמונה וכדומה. רק לפני חודשיים בקורונה ראינו חיילי יס"מ במאה שערים. אבל תשמע, תמיד יש מתח בין זה שאתה רוצה שהמשטרה תשלוט ויכבדו את המשטרה לבין זה שהיא נוקטת ביותר מדי אלימות. תראה, ג'וליאני עשה דבר מאוד מאוד יפה בארצות הברית, שם שהוא הכניס ששוטרים הולכים עם עניבה ועם כובע, הוא באמת נתן להם הרבה כבוד והדר, וזה הוכיח את עצמו. אפשר לעשות המון המון שיפורים, אי אפשר לבטל את המשטרה, אי אפשר איתה ואי אפשר בלעדיה. כן, דינה, רציתי להגיד משהו. אני חושבת שבאמת צריך טיפה מגבלת כוח, ואני מאוד מסכימה עם מה שאתה אומר, כי אתה רואה גם את האוכלוסיות שסובלות מזה, זו יכולה להיות האוכלוסייה החרדית, האוכלוסייה האתיופית שמקבלת פרופיליזציה, אנחנו רואים את הדברים האלה, מתנחלים, אוכלוסיות גדולות שהן אוכלוסיות קצה, שסבלו מאלימות משטרתית בשנים האחרונות, וצריך, אם יש לנו עכשיו באמת שר חדש וכולי, דווקא הייתי הולכת לכיוון הזה של באמת הסתכלות קצת יותר חברתית בתוך המשטרה, וקצת פחות במהירות. עוד מישהו רוצה להגיד בעניין הזה משהו? אני רק אומרת שהנה הבאנו לטראמפ נושא להתעסק בו לקמפיין בחירות הבא שלו, לפרק את המשטרה ולהרחיב את זה נפלא. מרוויח הוא לגמרי, מרוויח כל לגמרי. היא אומרת קצת יותר הסתכלות חברתית, המפכ"ל, אלשיך ניסה לעשות את זה פה בהפגנות החרדים בפלג, הוא אמר לא נורא שיפגינו, שלא יתנהגו כלפיהם באלימות, מה קרה הציבור בא כלפיו בתלונות. אז אין מה לעשות, okay. תמיד... טוב, בואו נמשיך, יש לנו עוד אייטם מאמריקה, בבקשה. You, when you become students at colleges, have to be coddled and protected from different points of view. You know, I think that you should be able to... You know, you should invite anybody who comes to speak to you and you disagree with, you should have an argument with them. But you shouldn't silence them by saying you can't come because, you know, I'm too sensitive. טוב, תשמעו, גם חופש הביטוי באמריקה, זה, מה שקורה שם זה קטסטרופה. ניו יורק טיימס, כן? האור, המגדלור, מגדלור החירות, חופש הביטוי, חופש הדיבור, חופש הפרט, חופש החופש החופש ה... כן, פיטר את עורך מדור הדעות שלו, בגלל שהוא הכניס דעה, כן, של סנאטור רפובליקני, שקרא לזה שהצבא ייכנס ויעזור בי להשתלט על המהומות בארצות הברית. בבקשה, זברי תתחיל. תמיד נותן לי פרופורציות ל... תמיד יש פה את הדיבורים האלה על כמה העיתונות פה לא חופשית, וכולם פה... חבר'ה, תסתכלו, אמריקה גדולה, תראו מה קורה שם. זה גורם לי קצת לאהוב את התקשורת שלנו, עם כל מה שאני שונא בה, אבל אני כן אוהב... תכף נגיע גם לתקשורת שלנו. שאני יכול לקרוא את הדברים שאני מתאב, ויכול לקרוא את הדברים שאני אוהב. ניו יורק טיימס, תעזוב, אני ירד לי מהם עוד שכל יומיים הביאו לי פה את תומס פרידמן, אז לא תודה שיפטרו את... זה פשוט פחות מעניין אותי. באמת אני אומר לך, זה לא... אמריקה המזויפת הזאת זאת לא עובד עליי, כל הכאילו חופש ביטוי. לא, אבל כתבה שמרית בעיר היום, הפרשנית לענייני ערבים, שזה מזכיר לה את מה שקרה בעולם הערבי. כלומר, שנגמר הפסדה גם. זהו, סותמים את הפה, שופרות מוחלטים, ואנחנו רק בדעה הזאת, ונגמר הסיפור. יש באמריקה איפה. וצריך לזכור שגם כשרואים פה את אובמה, אז הוא לגמרי מגמגם. לא ברור, כל החופש הליברליזציה. טוב שיש למה את זה. זוכרת איזה מהומות היו בתקופות אובמה, אגב, במגדרים של ספורים? וכמה נהרגו לדעתי 10 או 8, אז שווה לסגור. אני חושבת שמה שאנחנו רואים כאן זה בעצם, בניגוד אליך, אני חושבת שאנחנו רואים העתקה גם לסיפור הזה גם בארץ, ואנחנו רואים את הכנסייה של השמאל. כשאתה חורג במילימטר מהקו הישר, אתה חוטף סתימת פיות שחבל על הזמן, והכנסייה הזאת צריכה כבר להתנער, כי הליברלים הלבנים בשמאל הישראלי, הליברלים האשכנזים בשמאל הישראלי, צריכים ללמוד לפתוח קצת את הראש להם, לקבל ולשמוע דעות שונות. באמריקה הבינו את זה כלכלית, הקימו את פוקס, אוקיי? ופוקס מנצחת את כל ה... בסדר, אבל אני לא... בארץ, סליחה שאני אומר, הימין יודע להתבחין על התקשורת, אבל רץ לשמוע. לא, לא לצפות בתקשורת שלנו. הליברליות הזאת היא סוג של פייק. מה השמאל נותן לאנשים? פעם מישהו אמרה, מישהי כנראה, היא אמרה, אני לא אוהבת בורי קסטרד, אבל אני רוצה להיות מישהי כזאת שאוהבת בורי קסטרד. השמאל, מה הוא נותן לאנשים? הוא נותן לאנשים להרגיש מאוד נאורים. הוא נותן, הכרטיס חבר, זה אנחנו ערכיים, אנחנו נאורים. החוויה העמוקה של השמאל, הוא נותן שייכות
לחוג הנאור. ולכן מה קורה בעצם? הם לוקחים כל מיני תופעות, פעם זה הלהט"בים, אתה רואה? יכול לראות את זה. אגב, תופעות קצה, צריך לומר. כל מיני תופעות כאלה. נשים זה לא תופעות קצה. לא, הם לוקחים הרבה פעמים את תופעות הקצה. הם עטים עליהם, ואז הם נותנים לך את התחושה. כשאתה תהיה איתנו ואתה תגנה את זה וכו' וכו' וכו'. עכשיו, מה קורה? בא הסנאטור הזה, והוא נותן להם פשוט הזדמנות מצוינת להיכנס למועדון. הוא אומר, בואו, תגנו אותי, תסכלו אותי בכיכר העיר, וכל מי שעכשיו ידבר נגדו בטוויטר ובפייסבוק וכו', הוא יתקבל למועדון הנאורות. בקיצור, ליברלת לראות את זה, גל אוחובסקי הוציא סדרה חדשה על להט"בים, אפרופו, ובסדרה הזאת הוא נותן מבט קצת שונה, הוא מביא להט"בים מזרחים, הוא מביא להט"בים מההתנחלויות, להט"בים חרדים, הוא חטף התקפה לחצה. בסדרה השמינית של גל אוחובסקי על להט"בים. נכון, חטף התקפה, מעניין למה. חטף התקפה מטורפת מהשמאל הישראלי, שניצן הורוביץ פשוט אמר לו, אתה לא תדבר ככה, כי אתה לא תיקח מאיתנו את הלהט"ביות. הלהט"ביות זה אנחנו, ולהט"ביות היא חלק. אמיר אוחנה, בדיוק, לא גיי כמו שהם רוצים. מה ניצן הורוביץ אומר? הוא אומר, הלהט"ביות הישראלית באה יד ביד עם תפיסת עולם ליברלית. בקיצור, ליברלים שמשתיקים איזשהו שיח כשקצת לא נעים להם. בוא נגיד את האמת. לונדון למשל היא העיר שמובילה את המאבק בלהט"ב. נו לנו עוד חצי דקה בבקשה. כן, זה לא להפסיק אותנו בבקשה. לונדון למשל העיר שמובילה את המאבק נגד כביכול האפליה ללהט"בים וכולי. לפני שנה הייתי בלונדון, הלכתי כמובן לראות את כיכר היונים עם אשתי. פעם היחידה בהיסטוריה שסגרו את כיכר היונים, כן, הוציאו אותם לזה, זה לכבוד אירוע גאווה. תמיד, עד כדי כך זה מגיע, תירוף. אגב, אני רוצה להגיד לכם, אני בעיצומו של אירוע אחר, שהיום אני עשיתי אייטם ברדיו על ענייני טיפולי המרה, שזה נושא מורכב, אתה יודע, אז גם הגיע להתאבדויות וכל מיני דברים כאלה, לא צריך זה. אבל דיברתי עם איזה רב, בן כמובן תקף אותו וכל זה, אבל הוא אמר, יש אנשים שזה עזר להם, אז אמרתי לו, תגיד, אתה יכול להביא לי מישהו שזה עזר לו? אז הוא אמר לי, כן, אז מחר אני הולך לראיין מישהו כזה, דיברתי עם שניים הערב, התקשרו אליי שני אנשים, כן, שאמרו לי שאנחנו עברנו טיפולים פסיכולוגיים, וזה עזר לנו. פסיכולוגים זה לא טיפולי המרה. לא, בסדר, אז בלי טיפולי המרה. אבל טיפולים, אנחנו עברנו טיפול, ומחר הולכים לדבר אצלי ברדיו, תקשיבו. אוקיי, אפשר לעצור את זה, בבקשה. שלום. אברק, יש פרסומות. אוקיי, יאללה, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. עכשיו דיברנו על סתימת פיות, בואו, יש גם אצלנו, בואו נראה קטע שבו זהבה גלאון מתראיינת אצל קלמן וסגל בכאן 11, ומה שיפה, שהיא סותמת למראיין את הפה, זאת אומרת, לפחות היא מנסה. למה? כי הוא מדבר איתה על הנכבה, והיא אומרת על הנכבה, צריכים להבין את הנרטיב של השני, צריכים להבין אותה וכל מיני כאלה, אז הוא אומר לה, בואי נמשיל את זה לאונס של אישה, הוא רק מתחיל, היא סותמת לו את הפה, תראו בעצמכם. אני אגיד לך משל למה הדבר דומה. לא, השאלה שלך היא בעייתית. לאישה שגבר מנסה לאנוס אותה, היא... אני מציעה שתרד מהמשל הזה שלך. אני לא רוצה, לא רוצה. המשל שלך אין מקום. לא רוצה. רק את אומרת, לנסות לחסל אותנו, את הישות היהודית של מדינת ישראל, זה פחות מאונס. להשתמש באונס נשים. לא, אני אשתמש בזה. כדי לעשות הגבלה בהשוואה. אל תשתמש באונס נשים לשום דבר. מה יותר חמור? לנסות לחסל את הישות היהודית בארץ ישראל, זה פחות חמור מאונס, יותר חמור מאונס מה? אני שואל, מה היה כאן ב-48? אני אענה לך על זה. אגב, להראל סגל היא כתבה מה, אתה עציץ כמו גנץ? זה מה שהיא אמרה לו שם בשידור. האמת שאני הסתכלתי על הראל סגל, על מה הוא עושה כל הזמן. ראיתי שהוא לקח צעד אחד אחורה והסתכל על הפרסה. אני רוצה שבשמאל כמו גנץ, אני רק ללעת, כללה נוראית. אני רוצה להגיד משהו על התקשורת, שאני חושב על זה הרבה בזמן האחרון, באמת, ואני אומר את זה. אני הייתי מה שנקרא נער גבעות בימים ההם של טרום גוש קטיף, ואני זוכר... מה השתדעה, חליפה? כן, בדיוק, תמבין, הסתדרנו קצת, אתה יודע, את הפאות, התברגנו, שישה ילדים. כן, קוראים לזה גזונגו. גוזם. גוזם, בוא, גוזם בסלנג, לפני שאתה... עכשיו אתה מבוגר כבר. כן. בכל מקרה, ואתה יודע, לפעמים אולי במהדורת החדשות בלילה, קווי שפרן היה מקריא את החדשות, והרגשנו כאילו יש לנו מישהו בזה. ואני אומר באמת, אנחנו פותחים היום את 103 למשל, אני שומע אותך, שומע אחרי זה את הראל סגל, שומע את שפטל בצהריים, יש לך... גם את זימרי בגלי ישראל. זימרי, אתה חפשם את זה. רגע, אני מגיע לשם, תן רגע את הפאנץ. ברלי, היום אתה עולה על כמה מוקשים. אני רוצה לומר משהו, אני אומר דבר, מה השתנה באמת? מה שהשתנה זה מאוד פשוט. כל עוד היה להם מונופול, והם שלטו בתקשורת, כן? אז אתה יודע, סתמו להם תפיות. ברגע שנפתח גלי ישראל ונהיה להם תחרות, כמו שאמרו, בשלט... זה הרשתות החברתיות לדעתי. זה יותר הרשתות החברתיות. אבל אני אומר, צריך גם להגיד מילה טובה לתקשורת בהקשר הזה. היום,
המצב שונה. אני צריך להזכיר את התוכנית של זיו ופאקה. אני רוצה להגן על זהבה גלאון. אתה יודע, כמו הרבה פעמים שאני שומע סיפורים, סליחה שאני שוב לוקח למקום של קלמן, יש סיפורים על אנשים בני 90 שאתה שומע על איך הם התנהלו ברשות השידור של פעם, והם היו נוגעים פה, צופטים שם. זהבה גלאון, 30 שנה הייתה נכנסת לאולפן כמו שייח' סעודי. היו נפרסים לה שטיחים אדומים וקורסאות. אתה רוצה לשנות עכשיו אישה מבוגרת, שהיא פתאום תתחיל שמראיין מותר לו להביע דעה אחרת משלה. זה מה שקורה שם. ברוך הבא למציאות זה. אבל ההתבחרות של התקשורת הימנית זה באמת משהו שכל הזמן אני שואלת כמה אנחנו חלשים ומסכנים. תקשיבו. אני גרה בדרום. אז בואו תגידי לנו מה ראינו. תסבירי לנו מה ראינו. ראית מראיין אחד העיתונאים הכי חדים שיש היום במדינת ישראל, שיודע באמת להשתיק את זה. וזה אבא גלאון שמנסה לעמוד מולו בקושי רב, אני רוצה להגיד לך משהו. לא, אבל הרציונל שאסור להשוות רצח עם, מה שמתכננו, אסור להשוות רצח עם, כולל אונס נשים וזריקה לים, לאונס של אישה. יש קטע מדהים. יש ישראלית עוברת מהפכה, ואתם צריכים לקחת את זה על הכתפיים שלכם. אתם עשיתם את המהפכה הזאת. עבדנו קשה מאוד בשביל המהפכה הזאת, אתה יודע? למה זה מתחבר? יש קטע מדהים, תקשיבי, של חיים יבין, מראיין את אורי אורבך, אחרי בחירות אני לא זוכר את זה. וחיים יבין אומר לאורי אורבך, באמת רצית ממשלה ימנית? לא, אתה באמת רוצה? אתה באמת רוצה ממשלה ימנית? זה משטר הבחירות, זה משטר הבחירות. אתה יודע מה, אם התחלתי את השבוע בקטע של חיים יבין וסיימתי אותו בקטע של קלמן? לא, זה יפה, כי הוא אומר לו, אתה היית עיתונאי. כן. אתה רוצה ממשלת ימין? כן. אבל אז וואלה, יש לך קלאב, ובאמת זהבה תצטרך להתמודד עם הרבה דברים קשים, ולפעמים, את יודעת, יש פעמים שגם סותמים פיות, מה לעשות? אוקיי, טוב, בואו נמשיך. הנה באה הרכבת, מסתבר שלא. למרות כל ההבטחות, גם מחר לא תיפתח תנועת הרכבות לרווחת הנוסעים המתוסכלים. גם אחרי ששרים, חברי כנסת ואפילו אנשי רפואה המליצו לפתוח את הרכבות, החליטה שרת התחבורה לאמץ את המלצת משרד הבריאות ולדחות שוב את הפעלת הרכבות. האם מדובר בשגיאה חמורה של הממשלה כפי שצייץ השר לשעבר בנט? ימים יגידו. טוב, לא פותחים את הרכבת, לא רק זה, דוחים פה את הפתיחה של כל מיני הקלות חדשות, בינתיים לא חוזרים ברוורס, אבל העסק לא נראה טוב, יש יותר מ-100 נדבקים כל יום, יש בדרום תל אביב בקרב העובדים הזרים הדבקות, היה בירושלים בתיכונים, מלא תיכונים, באילת, ופה, חבר'ה, מישהו רוצה לעשות לנו פה קצת סדר בבלגן, בבקשה. אז אני רוצה להגיד שלמרות שעלינו בכמות הנדבקים, ועלינו, כי מה לעשות, כשפותחים ובתי ספר, וילדים שלא יכולים לשמור על ריחוק חברתי אחד מהשני, בואו, אנחנו עדיין בתקופת הסרדינים בכיתות. רק יכניס, עלינו גם בבדיקות. ועלינו גם בבדיקות, אז ככל שבודקים יותר, מגלים יותר. צריך לזכור שהמדד שלנו, ואני מחזירה אותנו כל הזמן לשם, זה מספר החולים הקשים, שעומד על 20 וכמה, ויש לנו הערכה ל-3,000 מיטות לחולים מונשמים וכדומה. חברים, אני לא יודעת אם אתם נסעתם בבוקר לתל אביב, וראיתם מה זה לעמוד בפקקים כשאין רכבות. מה זה חיילים שלא יכולים להגיע ליד עוצר אותך, בזמן. עוצר, אז בואו, עוצר, נו. אז תקלי על הציוץ של בנט בבקשה. כן. כי פתיחת נסיעת הרכבות היא נכון? שגיאה חמורה של הממשלה וניהול לא נכון של הסיכונים. ישנם 23 חולים קשים מאושפזים, ישנם 3,000 מיטות אשפוז, אנחנו רחוקים שנות תור מקריסת המערכת. שבע הכפלות. החלטה זו פוגעת אנושות בעובדים ובעסקים ללא צורך. אחי, הם מסוכרנים בדף המסרים של ימינה, אידי. רק תסיים. סליחה. אז את תומכת בעמדת בנט. זה מה שאת אומרת לנו כאן הערב. לא, אני תומכת בהיגיון הבריא, שאומר כמובן בבנט כי יש לו היגיון בריא, אבל ההיגיון הבריא אומר, תסתכלו חברים, אנחנו במצב שהחזרתם את העסקים, החזרתם, רגע, החזרתם את העובדים, אז איך הם יחזרו אם לא יהיה להם איך להגיע? תודה. יפה. דינה. אני קודם כל מסכימה, אנחנו רחוקים גם מההיסטריה של הקורונה. דינה, אנחנו מסכימים יותר מדי פה היום. לא הסכמנו הרבה, אבל אני, בעניין הזה אני מסכימה לגמרי, אנחנו גם, יש פה איזה סוג של היסטריה שאתה רואה אותה, אני רואה אותה דרך אגב הרבה אצל ילדים ובני נוער. מה? שמסתכלים על קורונה. אצל ילדים? כן, הם מפחדים מהקורונה כאילו זה... ילדים מפחדים ממה שההורים מפחדים. מדד החרדה עלה. אם ההורים מפחדים, הילדים מפחדים. לא נכון, הדברים האלה משודרים, אתה רואה משודרים בבתי ספר, מורים משדרים את הלחץ הזה. מי מפחד מהקורונה? אנשים מפחדים מהקורונה וילדים מפחדים. לא, יש, צריך להגיד שיש מדד חרדתיות שעלה. הייתה קורונה, ולא איתו ששעה עדיין, היא מאוד חלשה, זאת מחלה קשה. זאת מחלה קשה מאוד. לאנשים מבוגרים, אבל ילדים מקבלים אותה בדרך כלל בצורה מאוד מאוד קלה.
וגם שנייה, רגע, אבל נגמר לנו הזמן. טוב, מה, כבר נגמר? מה שמרגיז אותי אבל, שהממשלה היה לה מספיק זמן שנדע יותר. זאת אומרת, לא יכול להיות שאנחנו לא יודעים מי נדבק, איפה נדבקים הכי הרבה, למה נדבקים הכי הרבה. אתה גם לא תדע, בתלוי חון. כן, זה בכלל. אין חקירות אפידמיולוגיות. הייתה אסטרטגיית כניסה מצוינת, אין אסטרטגיית יציאה. מה היציאה? עוד לא יצאנו. אין יציאה, עוד לא יצאנו. אנחנו נהיה כאן כל ערב בטוח, פה, במקומות האחרים, בעסקים החיים שאנחנו באמת אוהבים בעיר, בדיוק כמו שבן אמר. ואנחנו גם מחכים למועדונים שיחזרו, אנחנו מחכים לצאת לרביעי סטודנטים בברקה, אנחנו מחכים למסיבות, לכל הסמסטר הכיף שהיה אמור להיות לנו. לחיים אחרי קורונה! בכל העיר הכל מלא, הקהל היה צמא, צמא. טוב, בואו נדבר קצת על ההתנהגות של כולנו. תל אביב, בני ברק שומרים על ההוראות, החרדים עוד לא חזרו כולם בכלל למוסדות, נזרים מאוד, גם החרדים וגם הערבים הכי נזרים, והחילונים בסבבה שלהם, על הבאללה. תראה, אני לא חושבת שזה נכון מה שאתה מציין, כי סך הכל כמות החולים היא בירושלים, בתל אביב ובבני ברק. אז הערים האלה הם הערים שסבלות הכי הרבה. לא, זה דברים נפלאי, אבל תראי איך אנשים לא מתנהגים, תלכי ברחוב. אנשים כבר לא שומרים. לא אכפת להם. אגב, יואב, איך זה? לא שומרים על מסכות. 122 מחולי הקורונה שהיו חולים בשבוע האחרון הם מעובדים זרים. מה אנחנו אומרים לגבי עובדים זרים? עוד פעם, זה עניין של להנגיש את המידע ואת הידע גם להם, ולבוא עם ההוראות נכונות לכל סוג האוכלוסייה, לא לראות בהם כאלה שהם זנוחים יותר. אבל התקשורת מכרה לי חודשים שאצל העובדים הזרים אין שום דבר. ושוב, זה אותו מקרה שבו הרצון להגן על איזושהי אוכלוסייה פוגע בה, כי לא שמו עליהם את הזרקור, לא רצו לעורר אולי איזושהי ביקורת עליהם, ובזה דפקו אותה. בדרום תל אביב לא אכפו את הסגר בכלל. נכון. בכלל. אוקיי. אני חושבת שאנחנו, עוד פעם, אני חושבת שאנחנו רחוקים מרחק שנות אור מאיזו היסטריה, ובגלל זה הפגיעה בכלכלה היא פגיעה קשה, ואנחנו... מה לא, היום היה דיווח שמשרד הבריאות יש שם הסנריו של 5,000 מונשמים. 5,000 שנים. אבל אנחנו רחוקים מזה מאוד. חברים, צריך להגיד את זה. זה שהשמאל מתקלם שבכלל לא היה קורונה. אני לא משקלמת את זה. אז זאת הבעיה. עלית על הבעיה. יש איזושהי תחושה שאם אנחנו לא בהיסטריה עכשיו, ההיסטריה הקודמת לא הייתה מוצדקת. וזאת הבעיה. זאת הבעיה. ההיסטריה הראשונית הייתה מוצדקת. לא ידענו כלום. ראינו מה קורה בעולם. ועכשיו, אחרי שאנחנו יודעים יותר, יודעים את המכפלות, יודעים מה יש לנו, בסדר לא להיות היסטריים. זה בדיוק הפעם. אבל הנגיף לא אכפת אם אתה היסטרי או לא. אבל הנגיף, אני יודע כמה מיטות יש לי מוכנות עכשיו לנגיף, אני יודע מי האוכלוסייה שיותר בקבוצת סיכון, לא ידעתי את זה חודש. אבל יש הבדל בין היסטריה לבין להיזהר. ההיסטריה הייתה לא במקומה, הפאניקה הייתה לא במקומה, להיזהר ולהפחיד את הציבור, כן, כי כשהיה צריך להכניס את הלכת, היה צריך להפחיד אותם, יש כזה מקום. שנייה, אני רואה שהנושא מאוד אמוציונלי ואתם לוקחים את זה קשה. עידית, בבקשה. והנה נווטה את זה מקודם, ואמרת, אמא שלך עדיין סובלת מתופעות לוואי. כן, צריך לומר את האמת, לקורונה שאנחנו לא מכירים אותה עד הסוף, יש תופעות לוואי מאוד קשות. רק מכבי פתחו השבוע איזשהו באמת מענה, מרפאה למחלימים מקורונה, כדי לטפל בתופעות הלוואי הקשות. לא צריך לקחת את זה בקלות. גם מי שלא יגיע למצב קשה, אנחנו צריכים לעטות מסכות, לשמור כמה שיותר על ריחוק. לא צריך לעלות אחד על השני. והיה פה כל הזמן בסאבטק שההיסטריה הייתה מוגזמת, ולכן אפשר ללכת בלי מסכות. לא, הרבה פוליטיקאים, ותראה מה קורה באולפנים. מביאים כל הזמן פרופסורים שהם אומרים שההיסטריה הייתה, עכשיו הייתה איזה פרופסורית בערוץ 2, שאמרו לה משהו על גל שני, אז היא אומרת, מי, אני בכלל חושב שהיה גל ראשון, ואז רינה, כן, רינה מצליח, אומרת, וואי, איזה תשובה. אתה לא יכול להוציא את זה מהקשר. מדינת ישראל, תודה לכם, רבותיי. זה חוק שנותן סמכויות בלתי מוגבלות לאדם אחד, לנתניהו. אוקיי, השב"כ יוצא מהעניינים, מפסיקים עם המעקב, גמרנו את הסיפור, הם אמרו שבתקופה האחרונה הם רק על אחד שלא רצה לשתף פעולה, אז הם היו צריכים להפעיל את זה. אתם בעד, נגד, כן? מישהו דואג שפייסבוק יפסיקו לעקוב אחרינו? כאילו מהשב"כ אני לא מפחדת בכלל, כאילו בכלל. דווקא לא מתאים למחנה שלך. מי אומר את האמת? אני אומר את האמת. כנציגת השמאל צריכה להגיד שזה מדינה טוטליטרית. אבל עוד פעם, היה פה כלי שהיה בשעתו כלי מדהים, מאוד מאוד חשוב היה להשתמש בו, הציל חיים, הציל חיים. הכניס גם הרבה לבידודים שלא היו נצרכים. לא נורא, אבל הציל חיים. טוב שכך. אבל יחד עם זה... שאומר שהוא חש לא נוח
לעקוב אחרי ביבי מינה אותו, כפרה. לא, די כבר עם השטות הזאת. אתה כבר רואה את המפלגה של היום מצטרף. אתה כבר רואה איזה מפלגה הוא מצטרף. לא, לא, אז לא את זה, אני אומר, אתה הצלת חיים. על מה אתה מתנצל עכשיו? מה אתה יושב שם וזורם עם איזה גל תקשורתי, שוב, שמאלני, פרוגרסיבי? אני אוהב את הזווית שלך. והחלטה שקולה, עניינית. זה מה שהוא אמר? כן, בנוח. הצלת חיים. זה מתכתב לי עם הדברים של היועץ של השב"כ לשעבר, ארגמן, ארגמן לטפל. אחרי טיפולי המראה. תעשה הייטם נוסף. אבל בוא נגיד את האמת, במצב של 23 חולים קשים, אז ככל הנראה אין צורך לעקוב אחרי כל מדינת ישראל. זה גם עניין של משאבים, זה גם עניין של הרבה שגיאות וסטיות תקן. אבל בואי, הדיון הפופוליסטי היה פה הרבה לפני. כאשר אנחנו נצטרך את זה, אנחנו נשתמש בזה שוב. אתה בעד? אני אומר, אני רוצה להגיד משהו. לא הרבות עם הגוזם בו. אין להם טלפונים, אין להם טלפונים. לא יאמן, לא יאמן. אני רוצה לספר לסיפור פה ברוטה. הם משאירים טלפון בתיק, משאירים את הטלפון. לא, לא, רק שנייה, אני רוצה להבין משהו. כשיוצאים לתג מחיר, משאירים את הטלפון. בבית, בבית. זה בהנחיות, זה בחומרת של בן גביר. אני אספר לכם פה משהו עכשיו באמת, חשיפה ראשונה, מה שנקרא, נתוודא באולפן. סתם. כמה ימים אחרי שנכנס לסגר, לא, לא, זה לא מימי תג מחיר. סתם. כמה ימים אחרי שנכנס לסגר, הלכתי עם חבר לעשות מדורה ביער, נכנסנו ביער בן שמן לעומק, עומק היער, מישהו יודע שם, וזה. לא תאמינו, פתאום אנחנו רואים רכב מגיע, מתקרב אלינו, ניידת, יקנו לנו את הפלאפונים. וואלה. אמיתי, מספר לכם עכשיו סיפור אמיתי. מה, כי נערי גבעות. זה אומר שבאו עליו מה. אני אומר לך עכשיו, זה אומר שעשינו מדורה. עכשיו, הסגר, אני אומר לך ארבעה ימים. הסגר נכנס ביום רביעי. הם עובדים אחריו כל הזמן. הם ראו שיש איכון פלאפון באמצע הזה, באו לראות, הם מחפשים מסיבות ביערות ודברים כאלה. אתה לא הבנת את הפאנצ'ליין. הוא יצא כשאסור היה. בדיוק, בדיוק. לא, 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 שנייה, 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 אבל לא, זה דבר נורא מעניין. אתה לא היית חולה, לא היית זה. לא הייתי כלום. והקנו את הטלפון שלך שנכנסת לתוך היער, באו אליך? כן, באו אלינו, ואני אגיד לך יותר מזה. לשבת. החבר שלי, שהוא בהיסטריה. היה סגר. וניתק אותו לגמרי, השאיר אותו ברכב בכניסה ליער, אני רק השארתי את הפלאפון שלי, והוא אומר לי כל הזמן, תחבא את הפלאפון, תחבא את הפלאפון. אמרתי לו, אחי, אתה מיסטריה. בא הרכב, עלה עליי, הגיע עד אלינו, הגיע, יוצאים לנו שני שוטרים. עכשיו, הם באו לרשום לנו עזרה, לא דוח, כי זה היה ממש בהתחלה, אמרו, לא נרשום לכם דוח עזרה. אז הוא אומר לחבר שלי, תביא לי תעודת זהות, אני אומר לו, אתה צריך גם שלי, הוא אומר לו, אתה, אני יודע, שלום קרומבי, ככה מופיע בתעודת זהות, אחי, הכל מופיע לו. רציני. אני מתה על סיפור. אני למדתי. תקשיבו, האמת שזה סיפור מדהים. מה שלקחתי מזה, ברלה, זה שאנחנו מתכתבים הרבה, מדברים גם הרבה בטלפון, אני נזהרת. לא, לא, זה סיפור מדהים. אני לא העליתי בדעתי שזה קורה כזה דבר. סיפור אמיתי. למה לא העלית? תגיד, כשבית כנסת במאה שערים, אוקיי, הגיע אליו ניידת. אתה יודעת שמאכנים אנשים? בסגר, יקנו חולים. ואמרתי לך, כל הכבוד. אנחנו נטפל בעניין בזמן הפרסומות, בבקשה. שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ברשותכם, בואו נמשיך. איזה רצינו. יאיר, תזכור את ההבטחה שלנו, זה נראה רחוק מאוד. תאמין לי, אמרנו לך כל הזמן, אנחנו יודעים למה אתה צריך מאבטחים. תאמין לי שאנחנו יודעים, יום אחד אתה תהיה בלי מאבטחים. וואי, אין לדעת. אבל, סמיכה יאיר, עלינו. טוב, הייתה בקשה להאריך את האבטחה למשפחת נתניהו עוד שנתיים אחרי סיום התפקיד. בקשה נדחתה. תגובתכם, רבותיי. אני אומר, זה שאתה פרנואיד, זה לא אומר שלא רודפים אחריך. לא, באמת, בנימין נתניהו, כולנו נהננו מזה שהוא קצת ברמות מתח גבוהות, מה שנקרא, במשבר הקורונה, או עם איראן או דברים אחרים. הבן אדם חושש לשלום ילדיו, יש איומים על שלום ילדיו. אם מישהו היה מאיים ככה על הילד שלי, גם הייתי מפחד. ואם הוא ראש ממשלה, ולכן מאיימים על הראש של הילד שלו, ראש מחנה הימין, סבבה, שיבטחו, למה לא? מה, מי שישמע, כמה זה עולה למדינה? תראו, יש המחפור יש חוק במדינת ישראל, מתי מאבטחים, מתי לא מאבטחים. אני לא מתרגשת, סליחה, בסדר? לא עושה דרמה. גם חברי כנסת שגם... אז שימי יהיו קומלטיות. זה צריך שאבי איים על יאיר נתניהו לפני שנה ומשהו. אני לא ראש ממשלה, הילד שלי זה לא יאיר נתניהו ברוך השם. אז עוד יותר הוא צריך להיות בלעמה. אז לא, אני חושבת שאם יש... אבל גם היחידה להבטחת אישים לא ראתה לנכון, וגם מי שחקר את העניין הזה, לא ראה לנכון לעשות עניין מהאיום הזה של שדמי, לא חושבת שצריך לרוץ עכשיו, להוציא און תואפות.
יהיה משהו קונקרטי. היחידה להבטחה 90, שהיא מהמקצוענים ביותר בעולם. גם סך הכל על הכלי רכב של גן צורכים איזה 24 מיליון בשנה, לא? כמה הולך? אבל תראו, בואו, מאיימים לו על הילד, וככל הנראה מאיימים עכשיו וימשיכו לאיים, הוא באמת מתבטא בטוויטר, וזה מציף אותו בהרבה אנשים שככה אוהבים... עוד יעצרו את העינון בסוף. ולכן אני אומרת, תראו, במצב כזה, בהחלט אני חושבת שמגיע לו הבטחה, וצריך לשמור על אותם ילדים של ראש הממשלה. ביום שאחרי, אז ביום שאחרי ידונו, וככל הנראה ישימו... בסדר, אז ביום שאחרי צריך לדון, וכל דבר לגופו. אני חושבת שגם ביום שאחרי, בואי, הוא פחות יעניין ממה שהוא מעניין היום, והווליום הוא ירד, צריך להגיד את האמת. הזלזול התקשורתי תמיד... כן, לא צריך לזלזל. לא, הזלזול התקשורתי תמיד בהבטחה של משפחת נתניהו, למה הוא מצחיק אותי? כי הם המציאו את הספין הרי. הרי אצלם כל פעם שאיזשהו פרשן מביא איזושהי חשיפה, מה הספין התורן, יום אחרי, הבטחה עוצמדה לזה, הבטחה עוצמדה לזה, הבטחה עוצמדה לזה. זאת אומרת, על איזושהי הודעת וואטסאפ של איזה ימני כועס מהכתבה שלך, אתם מיד יוצאים בכתבות בשביל הספין שצריך הבטחה. איכשהו נראה לי, אתם כיסיתם את מכסת הרצחים שלכם ל-20 שנה. הבאות. תראי, דינה, אנחנו נורא חלשים בזה, תראי, אחים, אנחנו ב-20 זה פעם אחת, ביצעתם כמו שצריך, ועכשיו זה לא יקרה בשנים הקרובות. אגב, אם מחברים את זה, אבל ב-75 שנה האחרונות, כולל על טלנה, אז המספרים דווקא טיפה... יכול להיות שהם מאוזנים. וזה, אז בוא נראה שגם משתנים, לא? מאוזנים. אוקיי, יש לנו לראות את הציוץ של אור אלר, הוא מחדש לנו משהו? הוא מסבר את אוזנינו? אתם רוצים להראות לנו אותו? קונטרול? לא צריך. אז בואו נמשיך. מצייץ. אבישי בן חיים, הדוקטור. ממתי נולדו תעודות הכשרות והמנהג שלא קונים אוכל אלא ממי שיש לו תעודה כזו? ואם בעל העסק והבוחר יהיה הרב הראשי בעצמו, הוא גם צריך תעודת כשרות. אוקיי, פלאפל תאומים בגבעתיים, לא היה לו כסף לשלם כשרות, הוריד את הכשרות שלו. תגובתכם, רבותיי, את אוכלת בלי תעודה? יש מקום בבאר שבע שנקרא תימני, אני אוכלת שם בלי תעודה. אני גם, אצל תימני בלי תעודה אני גם אוכל. כן. כתוב שם בחוץ, לא נותן כסף לרבנות, לא מוכן לשמוע מהרבנות. הוא טעים? וואי, חבל. מה זה? הוא עושה אוכל תימני. וואלה. אבל טעים. אני אוכל בלי תעודה, אוקיי, זה לא... אתה אוכל כשר? אלא משתדל, לא אוכל, לא פירות ים, לא דברים כאלה, לא מחפש תעודה. אני חייב להגיד שני דברים. אחד, נורא כואב לי על הבחור הזה מפלאפל התאומים, ואני מאוד מכבד מי שאומר דווקא בגלל הסיפור הזה, אני הולך אליו. אבל צריך להגיד עוד משהו, יש ציבור, זאת אומרת, המשגיחי כשרות, הם לא עושים את זה בשביל זה, יש ציבור שזה חשוב לו. אוקיי, בגלל זה ההודעה של מחלקת כשרות כזאת או אחרת, הזה שהפסקנו להשגיח על העסק הזה, היא לגיטימית, כי יש ציבור שזה חשוב לו, ואם יש לו הרגל שהוא מגיע למקום שהוא יודע שהוא כשר, אז זה בסדר, אז אני אומר, הנה, הצד שלא חשוב לתעודה, תלכו תפצו את הבחורצ'י כזה מפלאפל תאומים. הוא לא, הצד שחשוב לתעודה שלו. עידית, את אוכלת בלי תעודה? לא, אני אוכלת רק במקומות עם תעודת כשרות, אני חייבת לומר את האמת, מאוד מקפידה על זה. וואלה. כן? גם תעודת כשרות של... איך קוראים לה? יש כזה תעודות כשרות כאלה. לא, אז בואי נספר לך. של תנועה מבנות, של צהר למנות. אם זה הולך ליער עוד פעם, אז תעזור אותך. לא אוכל בלי תעודת כשרות. לא. אני פלאפל תאומים, הכל אותו דבר, נשאר אותו דבר, וזה אתה לא תוכל לחלוט. בואי נספר לך משהו. הלכתי לפני כמה שנים להופעה באיזה מקום, היה שם בית קפה קטן, היה להם השגחה פרטית. כן, בירושלים. בירושלים, כן, בדיוק. שאלתי אותו שם, ראיתי שם איזה חבר שלי שעובד שם. אמרתי לו, תגיד לי, אחי, זה באמת קשר? וזה מה, הוא אומר לי, נראה לך? הוא מתחיל להתגלגל מצחוק. אני אומר לו, אבל יש לכם, הוא אומר לי, נראה לך שאם נגמר לי פה הירקות, אני הולך פה לזה לקנות את הירקות, אני בודק אם יש להם כשרות או אין להם כשרות, או כל מיני דברים כאלה. אני גם כן בן אדם, בתור בן אדם שאוכל כשר, וגם לפעמים שיש תעודה, שאתה יודע, אני לא מכיר אותה, אז אני בודק את החלב, רואה כל מיני דברים. יש לך תעודה, פתאום תורה החלב, הוא כתוב לך תעודה, חלב ישראל. הבן אדם אפילו לא יודע מה זה חלב ישראל, כל מיני דברים כאלה. בתור אחת שבבעלותה היה פעם עסק כזה, אז אני יכולה להגיד לך שבאמת צריך הרבה נאמנות של בעל העסק. בשביל לשמור על הכשרות. אמור. ואם אין השגחה זה קשה. בוודאי. וקל וחומר שאם אין השגחה. קיצור, אני מבין שמאמינים פה ברבנות. אוקיי, בוא נמשיך. לא, זה שהמונופול מושחת וצריך לתקן אותו, זה משהו אחר. אבל לא לבטל לגמרי את כל המושג הזה של תעודת כשרות. אתה יודע מה? אז בסדר. אז נצא לפרסומות, בבקשה. אוקיי, תודה שחזרתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10, אז בואו נמשיך. מצייץ.
אוקיי, מי צייץ? מרץ צייצו, זו הוועדה למעמד האישה, זהו את היור. כן. נחמד. לא, זה ענה. מה אתם אומרות? אני אומר שהיה, טוב, זה לנשים. חמוד פה, לא, לא, דבר, אין אצלנו פה. אני אומר שהייתה חברה כנסת ערבייה, כן, מהמשותפת. עאידה תומא סלימאן. לא, תגיד את השם שלה, זה לא עאידה תומא סלימאן. קדימה. עאידה תומא סלימאן, איך שאמרת, שאנחנו כולנו יודעים בדיוק מה המצב שם. השמאל זה נראה לו נורא יפה והומני. ודווקא למשל לציבור... אבל היא אישה. סליחה, סליחה. אבל היא אישה. שנייה. היא הייתה קמה כל פעם שחיילת נכנסת לחדר ו... בואי. תראה, עם עאידה, גם בוועדה לקידום מעמד האישה, אני רציתי בכלל את עידית שלי. אני רוצה... בסדר, נו, אנחנו אין לנו זמן לתקן. יש פה מישהי שהייתה חברת כנסת. תנו לה ויש לה ניסיון. בכל זאת, שני חברי כנסת. אני אומר, רציתי אותה. אז ברלה, יהיה זמן לתקן. אבל לפני שנתקן, בוא נזכיר שגם גדעון סער עמד בראשות הוועדה לקידום מעמד האישה, ועשה אחלה עבודה. גם עודד פורר זה חבר כנסת שאני מאוד מעריכה. כן צריך לומר שמתוך כל חברות הכנסת שנמצאות בוועדה, אז בחרו דווקא את היור. אבל פעם ראשונה שהסכמת היום גם עם מה שמרב מיכאלי אמרה וכתבה, צריך לזכור שיש כאן מוטות של כוח, וכל אחד מקבל את רשות הוועדה בהתאם לכוח שמגיע לו לסיעה. יש, הפוליטי. כן, הפוליטי. וישראל ביתנו קיבלה יושב ראש ועדה, והיא בחרה את הכי בכיר מאצלה, שזה עודד פורר, הגיוני. אגב, אני אשמח מאוד שנשים תילחמנה, ואני באופן אישי נלחמת, ואני מזמינה את כולם ללחם ביחד איתי, כדי שתהיינה יותר נשים בוועדות בכלל, לא רק בוועדה לקידום האישה. ועדיין זה קצת מבוחה. מה השורה התחתונה? אני רוצה לראות, אני רוצה לראות נשים, לא רק שתי נשים, יש היום רק שתי נשים שהן ראשות ועדה, יפעת שהיא של הקורונה, ומיקי חימוביץ שהיא של הפנים. למה יש בכלל ועדה למעמד האישה? למה אין ועדה למעמד המזרחים למשל? קודם כל זה חמור שאין, ינון, ואני מצפה שתחזור לכנסת. אז הנה, יכלו במקום שרים לפתוח ועדות. בתור פנתר שחור. אבל מה הבעיה עם זה שיש ועדה לקידום מעמד האישה? למה אין ועדה לקידום מעמד המזרחים? למה? כי יש לך מעט חברות כנסת. אני מסכימה, אבל גם נשים... זה בדיוק אותו דבר. זה בין כמה נשים מזרחים. אני הנה, היום מירב בן ארי כתבה לי באקדמיה, אז לא מקדמים אותה, וגם אותו דבר גם מזרחים. באקדמיה לא מקדמים אותה. חייב סיפור מצחיק על הנושא, אולי קצת לידו. יש עכשיו התרגשות נורא גדולה בטוויטר מראש ממשלת ניו זילנד. זאת אומרת, היא הרי דיקה את הקורונה, וכולם כותבים, שימו לב שהיא אישה, שימו לב, עאידה תומא סלימאן כתבה, שימו לב שהיא אישה שמאלנית. אז מישהו אמר, צייץ את התמונה שלה וכתב, חבר'ה, אני לא רוצה לבאס, אבל שימו לב, היא לבנה. אבל בוא נגיד את האמת, 51.4% נכון ליום האישה הבינלאומי האחרון הם נשים. לא יכול להיות שהייצוג, 51.4% באוכלוסייה, לא יכול להיות שהייצוג שלנו בכנסת לא יהיה כזה, שהייצוג שלנו בוועדות לא יהיה כזה, גם בוודאי. כל אוכלוסייה דורשת תיקון פה. אז למה רק לנשים יש ועדה? אני בעד, אני בעד להוריד לי כמות הסרים היפה הזו. כמות האפליה המתקנת שמזרחים צריכים היא הרבה יותר גדולה מהפליה. אז בוא נגיד ועדת אפליה, אבל נשים מזרחים. ועדת אפליה, אם אני בתוך גבר אשכנזי יכול להתקבל לעבודה, אם זה לעזור לי, אני לא, רק אפליה פה. טוב, חבר'ה, יאללה, תקתק. תקתק. אז אם... טוב, דיברנו, בלבלנו את המוח. אנחנו צריכים לזכור שאנחנו נמצאים באמצע משבר כלכלי קשה. אני כמו תקליט שבור, לא גומרת להזכיר את זה. יש במדינת ישראל כרגע 1,000,000 מובטלים. המצב שלהם קשה. המובטלים האלה הם האנשים הכי חלשים. הם יצאו להחלטים האלה מתוך עמדה של העובדים הכי חלשים. ואני באיזושהי תחושה שממשלת ישראל המנופחת הזאת לא מזיזה את עצמה בשביל להתחיל לפתור את הבעיות המאוד מאוד קשות לפתחנו. אנחנו שומעים על הרים של בירוקרטיה. אני רוצה לספר את סיפורו העצוב של ציון כהן מרמת הגולן. ציון הוא בחור טוב שהחליט לעזור עוז וללכת לשרוף מוסדות דת יהודיים. ציון שלנו לא קיבל חשיפה תקשורתית כמעט בכלל. ציון, פעם באה שאתה רוצה פרסום, תחוף גם איזה משרד של בצלם בשבילך, לא בשבילנו. אני רוצה היום להרים לעם ישראל. לפני חודש עמית בן יגאל נרצח במהלך פעולה של צה"ל, ואבא שלו יצא לתקשורת והוא אמר שהוא מאוד מאוד מתרגש מהרבה יוזמות שיש. הוא רוצה שיכתבו ספר תורה לעינוי נשמת הבן שלו ל-30 יום שזה קורה השבוע. ארגון הידברות הרים את הכפפה והמון המון יהודים שלא הכירו אותו נרתמו לקמפיין הנפלא הזה. ובאמת, שפו לעם ישראל, יום חמישי ספר התורה ייכנס.
רוצה להזכיר האמת לכולנו, שעדיין יש לנו שכנים מבוגרים שנמצאים בתוך הבתים שלהם, שמפחדים לצאת החוצה, שעדיין מבודדים ומתבודדים, ואנחנו צריכים לדאוג גם להם, לבדוק אותם. רק היום גילינו מקרה נוסף שזקה דיווחו עליו, שהם הגיעו וגילו גופה כבר במצב של ריקבון מתקדם. חברים, בואו נהיה ערניים לאוכלוסייה שבאמת, באמת צריכה אותנו. גם הטקס, הקהל מתבקש לקום על רגליו לשירת ההמנון. תודה לכם שהייתם איתנו בבית. תודה לך, יותם זמרי. תודה, עידית סילמן. תודה, ורה לקרומבי. ותודה, דינה דיין המכונה דינוש. ותודה לכם, כאמור, שם בבית. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. אנחנו נהיה פה גם מחר בשעה 9:00. עד שיהיה לכם המשך ערב טוב. ביי, צ'או, להתראות. ביי. רגע, תמונה.